אם הילדים שלכם מתביישים, כשהם נמצאים בגן או בבית ספר או בפארק, הם מתביישים, הם לא פונים לחברים, הם לא משחקים, הם לא מפעילים, הם לא מדברים עם אנשים זרים, או כשמישהו פונה אליהם, הם כאלה מתכווצים. הרבה פעמים הפחד הזה נובע מחוסר ביטחון עצמי. לא תמיד, אבל הרבה פעמים. אז מה שאנחנו רוצים לעשות כדי למנוע את הביישנות, או כדי לעזור להתגבר על הביישנות, אנחנו רוצים לבנות להם את הביטחון העצמי. ואיך בונים את הביטחון העצמי? טוב, יש כמה סיוטונים על זה, אבל במקרה הזה, אנחנו צריכים לתת להם הצלחות קטנות, הרבה מאוד הצלחות קטנות. להגיד להם, בואו, תקפצו מהקובייה הזאת לקובייה הזאת, בואו תפסו על הכיסא, כן, על הכיסא, נכון, לא מקובל לטפס על הכיסא, אבל תנו להם לעשות דברים שהם כאילו מסוכנים. תעזרו להם אולי, תנו להם יד או תחזיקו את הכיסא כדי שהוא לא יזוז והם ייפלו, אבל תנו להם לנסות דברים, תנו להם התנסויות ותנסו לעזור להם להגיע להתנסויות חיוביות. כשילד אוסף הרבה מאוד התנסויות חיוביות, הוא בונה את הרגשת היכולת שלו, הוא בונה את הביטחון העצמי. ילד עם ביטחון עצמי, ילד עם הרגשת יכולת, הוא ילד הרבה יותר פתוח, חברתי, הרבה פחות ביישן. תנסו, אני מקווה שזה יעבוד לילדים שלכם. שיהיה יום מקסים.